שוחמן שמצליח לתת את הצ'קה על הכדור, עכשיו גם אולדר מצליח להכניס את היד שלו. פולסטו לצוף בן משה, שתי נקודות בפקול. אבו עכשיו. צוף בן משה בפינה, בפנים, אולי, אולי עכשיו, מכבי אשדוד. יופי של מסירה של ים הדר וסיום יפה גם של קופרברג. קולמן בינתיים מנסה שלושה נוספת של צוף בן משה. שלושה שנייה ברציפות. לצ'וברוביץ'. מחזיר, מחזיר את זה לסטול. צוף בן משה אוהב את הבלטה הזאת, וזה למה. וזה למה. צוף בן משה, שלשה רביעית? כן! שלשה רביעית של צוף בן משה ברבע הזה. קנרי מולו. בן משה עדיין. שלוש, שתיים, אחת, לשלוש. צוף בן משה! חותם רבע ענק, ענק, גם שלו. הודעות ונחזור. בינתיים רזאדה מנסה בקושי, לא מצליח. צוף על הריבאונד. נותן לסטול. בן משה מקבל, יורה, בפנים, שלשה שישית של צוף בן משה.